נאמני בטיחות יקרים, בוקר טוב. מצאתם? סרקתם? הגעתם אליי, כל הכבוד. התחלה טובה. בשעות הקרובות אתם עומדים להשתתף בפעילות למידה שמטרתה להמחיש לכם באופן פעיל את תפקידכם כנאמני בטיחות במקורות. תפקיד נאמן בטיחות נבנה במטרה לסייע למקורות לעמוד ביעד מרכזי אשר הציבה לעצמה, והוא לשמור על הבטיחות, הגהות ושלום הציבור במסגרת כלל פעילויות החברה. מקור עוצמתה של חברה טמון בעובדיה, והיא מחויבת להבטיח כי הם ייהנו מסביבת עבודה בטוחה לאורך כל תהליכי עבודתם. כאן אתם נכנסים לתמונה. נאמני בטיחות מחויבים ופרואקטיביים הינם אחד המפתחות להצלחתה של מקורות. עד כאן הכל טוב ויפה, אבל בטח אתם שואלים את עצמכם, מה הלאה? מה עושים היום? אז הנה הוראות לפעילות. תקשיבו טוב טוב. ייתכן שכבר שמתם לב כי בצידו הימני של מסך המפה מסומנות במעוין 4 נקודות הממוספרות מ-1 עד 4. החל מסיום הצפייה בסרטון יצטרפו נקודות אלו ויהפכו לנקודות חובה לביצוע. שימו לב, עליכם לבצע את כל 4 המשימות עד תום הזמן הכללי של ההתנסות, זאת ללא קשר למשימות אותם קיבלתם בתחילת היום. אני מדגיש, לסיים ולבצע את כל 4 המשימות החדשות. בשתי הנקודות הראשונות, 1 ו-2, מפורטות 2 משימות מתוזמנות, ועליכם לבצען בזמן ספציפי. לכן, לימדו אותם מיד בתום הצפייה בסרטון זה. בכדי לחזור למסך המשימה ולצאת מן הסרטון, לחצו הלחץ הכחול הנמצא בפינה השמאלית העליונה של המסך. צוות שיבצע את כל 4 משימות החובה במסגרת הזמן המתוקצב יצבור 2,000 נקודות בונוס. נאמני בטיחות יקרים, אני מאמין שתוכלו לעמוד בכל 4 משימות החובה, בשאר המשימות, ולא פחות חשוב, בתפקידכם כנאמני בטיחות לאורך כל השנה ולכל אורך זמן המינוי שלכם. המשיכו בדרך ובהצלחה בהמשך היום.